לא יודע, הוא הולך ההרצאה הבאה שלנו אולי לוקחת את התד הכי רחוק עד עכשיו. לוי וירדן הולכים לספר לנו על החיים בחלל. אולי ככה. החיים בחלל. על איזה סרטון של פליקס שקפץ מגובה של 80 קילומטר. לפי חלק מהתחנות זה כבר חלל. מי מכם הקהל היה מסכים לקפוץ ברמת הגיל לבד? רגע, הוא מצליח? כן. כן. ברור. הייתי סרטון של מישהו שקפץ מהחלל. אוקיי, הרוב הגדול לא. שאל מי היה קופץ, הוא היה שאל מי היה קופץ, לא נראה. מי היה קופץ? אתם חושבים שהוא ישבור משהו פה? רגע, אם זה בתוך החלל אז זה לא. אם אתה קופץ... רגע, חלל, הוא קופץ לתוך כדור הארץ או שהוא תוך כדור הארץ. תראו. הוא קופץ לכדור הארץ. הוא באמת שובר משהו, הוא שובר שיא גינס. יפה. מה? תראו. אבל איך הוא מגיע לכדור הארץ? זה בתוך חלל כבר. זה גובה של 80 קילומטר. זה בתקנה המחמירה עוד לא החלל, אבל יש תקנות שזה כן בא. זה נקרא תת מסלול. זה לפני שאתה נכנס למסלול. עוד יש כוח. יש. אז זה לא כולם שם בא. רגע, אולי נשאל מי לא היה קופץ? שאלתי כבר מי היה קופץ. לא. ברגע, תצאי. גם זה ממש מסוכן וגם יש מפחד. איפה אנחנו? תמשכו כפיים לפלט. גם אני. זה אחד יותר גבוה. בגלל זה אתה באת עם חולצה של הכוכבים ואתה באת עם ככה קוראים. לוי, תעביר אותה, זה לא... מתי ולמה בני אדם התחילו לשהות בחלל? לפני 64 שנה, בשנת 1961, יורי גגארין השלים הקפה שלמה סביב כדור הארץ. ובימינו, אסטרונאוטים שוהים חודשים רבים בתחנת החלל. בתחנת החלל, זה לא בחלל. בטח שכן. כן, בתחנת החלל. היא בחלל. כן. לעתים אף מעל לשנה. אפשר להגיד את השיא? השיא הוא 438 ימים. הייתה זאת שנתקעה לא מזמן. מישהי שנתקעה בחלל. אבל למה בכלל בני אדם חיים בחלל? בשביל לעשות... בשביל לחקור ולעשות ניסויים שאי אפשר לעשות בכדור הארץ. כלומר, איך רופאים מביאים בחוסר כבידה. ולהסתכל על היקום יותר קרוב. מה דרור? אני שמעתי ששלחו סרטות לחלל בשביל לדעת איך הם מתנהגים. גם לשם, אבל נעשה את זה בכוח. העצים הראשון בכדור בחלל לא היה בכלל כל דור. נכון, זה הזבוב. לא, זה היה פירה. זה היה פירה. לא קראתי שזה הזבוב. לא, זה היה שם גם כלב או משהו. הייתה את לייקה. היה את לייקה. גם קוף בחלל. טכנולוגיה טובה יותר. כדי לחיות בחלל, המדענים היו צריכים לחשוב אחרת ולהתמודד עם בעיות שלא קיימות על כדור הארץ. ומהבעיות האלה נולדו פתרונות. ומהפתרונות נולדו טכנולוגיות שאנחנו משתמשים בהן כל יום. למשל, מעבדים קטנים למחשב. חם פה. וכיום הם בטלפונים ובשעונים חכמים. רגע, אני יכולה להגיד משהו? אני רוצה להגיד משהו. אוקיי. חיתולים הומצאו כאילו לאסטרונאוטים קודם כל ואז הם היו לתינוקות. נכון, חי. נכון. כי הם לא יכלו לעשות פיפי בחלל בגלל שכל אם הם מיוסן אז הכל הם... אבל היום יש לזה פתרון. משתמשים בחלל זה היה בשעון. הופך לבועה פיפי באוויר. נכון. רגע, דבר. לוי, דבר. תגיד שוב לוי, לא שמעתי. כן, תחזור. כדי
כדי לחיות בחלל, המדענים היו צריכים לא, אמרת... על השואב. הגבת על על הפיפי. החיתולים. איך היום? איך היום משתמשים כדי לעשות את המספר 2 צריך מספר 4. אין דבר. איך הולכים לשירותים? איך הולכים לשירותים? לוי, איך הולכים לשירותים? אוקיי, יש תא מיוחד, מכונה שעיבל כדי לשאוב את כל מה שיוצא מהפין, וכדי לעשות מספר 2 צריך לקלוע את זה לתוך שקית בתא מיוחד, וכדי שהתא יהיה נקי שוב, אז מנגבים את שואב הפיפי, ואז מורידים את השקית ושמים שקית חדשה. אתה יודע, מהספק, ללא ספק זה המעשה הכי טוב בחלל. אז עוד סיבה זה תחרות פוליטית בין ארצות הברית לברית המועצות. התחרות הזאת כונתה גם המלחמה הקרה. רק שמי שלא יודע בקהל, המלחמה הקרה, הייתה תחרות פוליטית שהיו בה הרבה נושאים. מספורט, מדע, שחמט, ואפילו המרוץ לחלל. רגע, אמרת שחמט? כן. גם מרוץ לגרעין. אז המרוץ לחלל, יורי גגארין שהזכרנו קודם, הגיע הראשון לחלל, הוא היה מברית המועצות, אבל סרט אפולו 11 ומארצות הברית הגיעו ראשונים לירח. אך בשתי מיוצגים מאוד מרשימים. סקרנות והרפתקה. אתה זוכר את זה, אתה יודע את זה. מהרגע שגילינו שיש עולם מעל האטמוספירה שלנו, היה טבעי לשאול מה יש שם, האם יש חיים במקום אחר, איך נוכל להגיע רחוק יותר. זו פשוט התכונה האנושית לחקור. הישרדות הטבעית של האנושות, שתהיה לנו תוכנית ב' למקרה שנצטרך לעבור לכוכב אחר או למקום אחר. כי זה כבר לא חלום לגור על מאדים, אבל זה עדיין לא מסירות. ועוד יודעים טובים זה אחד הערכים של סייג דקו שאתה כמו טיטן. אבל עדיין לא הצליחו למצוא מקום מחוץ לגרוע. אמרתי שזה עוד לא מסירות, אבל זה כבר לא חלום. זה עדיין חלום. זה המטרה. זה בדרך. אולי הדור שלכם יחיה בחלל. יכול להיות? הלוואי שלא. רגע, יש פה שאלה. יש פה כוללת על העתיד בחלל שחיים במאדים. נכון. רגע, למה טיטן? אמרתם טיטן, למה טיטן דווקא? בתור עוד... כי אם אתה זוכר, הם עשו סימנים לקרח חלב ולמים עשו סימנים. CO2. זה מאפשר כמה אסטרונאוטים היו בחלל? 347. למה אתה, אם אתה יודע את התשובה? אני לא יודע. ברמת יד בלבד. אני לא יודע. כן, עלייה 250. עומר? 102. עוד מישהו? 347. דבור? 1,000. גאיה? 4,000 מיליון. לא נראה לי שקט. והתשובה היא 738 אסטרונאוטים הגיעו לחלל מאז. וואו, זה מלא. אם החלל מתחיל בגובה 80 קילומטר, אבל לפי ההגדרה
המדויקת יותר של ה-AVI 100 קילומטר, אז 693 אסטרונאוטים זה עדיין מלא. חלל מאז ועד היום. הרבה וגם קצת. הסיכוי לפגוש אסטרונאוט בכל כדור הארץ שזה קטן. מה, אלמוג, יש לך שאלה? לא. עכשיו כולם מסתכלים על נכנסים. אז בעצם זה שקפץ נגיד לא סופרים. כן? סופרים אותו בראשונה, לא בשנייה. אנחנו הסברנו קודם. למה הם הגיעו לחלל? למה הם הגיעו לחלל? מכל תמשיך. רגע, אלה. מתי זה מסתיים? לא, תמשיך. בסוף הגיל. זה החלל, הוא לא מסתיים בסוף. טוב, אני שואלת יש לי שם... די, זו שאלה אלינו מסיימים 10. בסוף אפריל הבא. רגע, יאללה. המחקר שלכם מוביל אתכם לידיעה אם יש סוף לחלל? את זה הצלחתם לגלות? לא! אין אף אחד לא יכול להגיע לקצה של החלל. אם יש לו קצה. זו שאלה טובה למצגת הזאת. יש אנשים יותר מקצועיים בהרבה שלא יודעים את התשובה. אבל אפשר... זה בוא נראות פישר. אבל מידע מגיע לכולם היום, ואם מישהו... אני יכול להמשיך במצגת? כן, תעביר. יאללה. כמה אסטרונאוטים ישראלים היו בחלל? 10. 2. מה? אני יודעת כמה! לא נכון! כן, אילן רמון והייתם מסכימה. אילן רמון. עכשיו ירדן. אילן רמון, נביא תעמוד, אבא שלי. אילן רמון מת כאשר חתיכה ממגן החום של החללית למערבות חלל קולומביה נשרה, והחללית נשרפה. הוא עשה ניסויים בעיקר בנושאי אקלים. רגע, רגע, הוא מת בזמן הטיסה? כן. בזמן הנחיתה. בזמן הנחיתה. הוא עושה ניסויים בעיקר בנושאי אקלים. איתן סטיבה היה האסטרונאוט הישראלי הראשון שחוזר לכדור הארץ, וגם האסטרונאוט הראשון שמכיר סיפור בעברית בחלל. נכון. מה? שמענו את זה. כן. הוא לקח ספר לחלל והקריא אותו? כן. למי הוא הקריא אותו? בזום. בזום, למי שרצה. לילדים. אנחנו גם שם. הוא עשה ניסויים במלא נושאים. כולל בגידול אוכל במדפסות להקנמה, רגע. שזה חברה שלי. ההוא שעושה שלום זה... איתן ספיבה. אוקיי, וזה... עכשיו נמשיך. איך חיים בחלל? איך אוכלים ושותים בחלל? אכילה ושתייה בחלל הם אתגרים טכניים ייחודיים בגלל חוסר משקל. בנוסף, חוש הטעם משתנה. אז מה, אתה כל דבר צריך לקרוא מחדש כדי לדעת אם אתה אוהב אותו? כן! רגע, וכשאני חוזר החוש טעם שלי נשאר אותו. זה מאוד מבלבל. זה מצגת השנייה. אוקיי, כדי לאכול. בפעם הראשונה שהיו אסטרונאוטים בתחנת החלל הבינלאומית, חלק מהאוכל שלהם היה... פיצה. מזון תינוקות. מזון תינוקות הכוונה לאבקה הזאת שבמילים היא הופכת לחלב? כן. היה כמו פיצה. בגלל זה אמרתי פיצה. אפשר לאכול פיצה בחלל. אבל כל התוספות יעופו. שולחים את הפיצה מוכנה. ועדיין הפפרון יעוף על האף. אז קודם. תמשיך. רגע, איך שותים? רציתי לשאול. רגע, עדיין... אני יודעת, זה בהמשך. היום
אוכל בחלל מגיע לרוב במנות מיובשות או מעובדות. מים שתייה. כדי לשתות בחלל משתמשים בשקיות שתייה הניתנות למילוי חוזר. כמו הטרופית? כן, כמו שקיות של טרופית, מיש. ואם עושים להם ככה זה הופך לבועה באוויר. נכון. זה יותר מודלי פחות. וכיום מנסים לגדל אוכל בחלל. לדוגמה, חסה. כבר גידלו חסה, ואפילו אכלו חלק ממנה. חסה זה טעים אבל בחלל. אני לא יכולה להגיד. אני לא בחלל. אתם יודעים גם שיכול להיות שבחלל החסה מתוקה? או בטעם שוקולד? אבל הם לא יודעים את זה כי הטעם שלהם משתנה, נכון? הם צריכים להוסיף פעם לא, מה השאלה? או בטעם איך הגרביטציה או האוויר הוא משפיע באותו טעם? כן, איך הוא משתנה? רגע, אני... הבנתי, זה מרחיק את הקולטנים. בחלל אין אדמה עם גשם וגם אין שמש רגילה, אבל יש פתרונות. משתמשים במים עם דשן במקום אדמה. לא השאלה. השאלה אנחנו לא מסיימים את התשובה לזה. מה, למה חוש הטעם משתנה? אז קראתי שבעצם הלשון קצת מתנפחת ואז זה משנה את ה... לא משהו, כל הטעמים משתנים? שיש דברים שעומדים את הדבר. אני קראתי כשהם חוזרים לכדור הארץ. רגע, תנו לו לענות. כשהם חוזרים לכדור הארץ, אני חושבת שחוש הטעם חוזר. כן, חוזר. אוקיי, ממשיכים. רוצים לדעת איך עושים את זה? האם מישהו חושב שאסור לאכול בחלל? מישהו חושב שכן שירים יד? אסור לאכול... לא, אל תענו. אם אתם חושבים שאסור לאכול בחלל אני יודע, לא שמעתי. האם אתם חושבים שאסור לאכול בחלל? מישהו חושב שכן שירים יד? ואתה בא... כאילו, אתה יכול לאכול כל דבר בחלל, אבל פשוט זה... עושה בעיות. אוכלים טורטיה במקום לחם. אוכלים טורטיה במקום לחם. הרבה יותר טעים. ואסור לאכול מלח, פלפל עוגיה או בקיצור כל דבר שעושה פירורים. גם גלידה אסור, לא? אסור גלידה. יש כזה סיפור שמלחים. אי אפשר מלח. יש מתאמצים. אבל בגלל זה המלח והפלפל נוזליים. מה, אתה שם רותם? לא אסור לאכול אותם כי זה מתפזר לך ועושה מלא בלגן? זה עושה מלא פירורים, זה יכול להזיק לכל המכשירים שבתחנה. וגם... אי אפשר גם ככה לאכול את זה. ויש לי עכשיו סיפור לספר לכם, אמיתי. זה סיפור לגמרי אמיתי על אסטרונאוט שהבריח כריך לחלל. אוקיי, זה לא אמיתי. זה אמיתי. זה אמיתי. זה אמיתי. זה לא... זה אמיתי, עיינה. בוא נשמע את ירדן, בוא נשמע את ירדן. אז הוא הבריח כריך בשביל חבר שלו שהיה בתחנת החלל. הוא נותן את הכריך לחבר שלו, הוא נותן פסחה בכריך בקטנה כזה, וכל... מלא פירורים, והם מיד החזירו את זה. הם הבינו כמה הרעיון הזה היה גרוע. למה הוא הבריח, עד שהוא מקבל הזדמנות לטוס לחלל, למה הוא עובר על החוק ומביא לו לחם? מה הקטע? נכון, אני גם... זה היה כריך שחבר שלו ממש אהב. והוא רוצה לשבח אותו. טורטיה מילא יותר טעים, מה יש לו? זה לא נכון. יש משהו כן, שיביאו נאפה. מה כן אוכלים? אוכלים מזון מיובש מעובד. נכון? אבל חלק מהמזון פשוט צריך להוסיף לו מים חמים, זה כמו מרק בשקית. אחר כך אנחנו צריכים לאכול ארוחת צהריים. סופרים את הרעיון? לא! איך מצחצחים שיניים בחלל? מצחצחים שיניים כרגיל, רק בולעים את המשחה. כמוני, אני בולעת את המשחה. אז אני עוד יותר בולעת. אבל אם אתה שם את המשחה, אז כל דבר את המשחה, אמרו שלמי שבולעת
רגע. אלמוג יש שאלה. אלמוג, כל האזורים בגוף בסדר, למשל החומצות בבטן, לא מתערבלות או משהו בגלל שאין קוויטציה או איברים אחרים? לא. לא, השרירים אתה יודע ש... רגע, אנשים צילמו את עצמם בחלל ושלחו את זה לכדור הארץ? כן. זה מקלט האסטרונאוט. טוב, אז אני יכול להעביר לשקופית הבאה? כן. איך ולמה חשוב לעשות כושר בחלל? בגלל שאני צריך לעשות כושר. איך... זה לא שאלה לקהל. כן. איך בעזרת מכשירים מיוחדים שנאס"א פיתחה, כמו הליכון עם רתמה, אבל למה בכלל חשוב לעשות? בגלל בחלל אנחנו מאבדים ממסת העצם שלנו כדי שנחזיר את מה שאיבדנו. לא את מסת השריר? מסת השריר, לא שאמרתי. נחזיר אותה בית. ירדן. למה יש שם? כל התמונה צריך לעשות לפחות 2 כושר ביום. לפחות. מפונקים אלה. אני עושה לפחות 3 ביום. לא, אתה לא. כן, אני למה יש להם? יש בעיה לעשות 3 שעות. איך? אלמוג, רגע, אלמוג יש שאלה. אלמוג שאל שאלה. שנייה. אלמוג, מה? למה יש שם תמונה של מישהו VR? יש קפה בטח של VR. תני סיים. רגע, לא, רגע, זה שאלה שנייה, קודמת, זה היה שקופית לשאלה הקודמת. הקודמת. לא יודע. כי בא לה. אבל למה כל הקשירות האלו בעצם? שהם לא ירחפו ברחבי התחנה. יכול להיות שהסיבה למשקפי VR יכול להיות שמדברים על זה שאנשים שנמצאים הרבה מאוד זמן בחלל, זה יכול להיות מאוד משעמם וחוזר על עצמו, במיוחד צריך לעשות ספורט במשך 2 זה מאפשר להם קצת לשבור את השגרה, כשהם שמים את זה והם רואים כל מיני נופים שונים, דברים שנמצאים בכדור הארץ, זה דברים שיכולים להיות מאוד חשובים, שצריך לעשות טיסות מאוד ארוכות בחלל. וזה גם יכול למנוע שגעת חלל. כן, בדיוק בגלל זה. זה כשמשתגעים. הוא עושה את זה עם אוזנייה. יש לו אחד שעשה כושר אוזנייה. כנראה הוא שומע מוזיקה. גם לי יש אוזנייה בבית. אבל רגע, כל בייפל זה עובד שם? זה אני מנסים לשקופית הבאה. כן אומר, הם כל הזמן קשורים, נכון? שם כל הלוויינים נמצאים. ג'ורדן, נכון הלוויינים שם? אז מה רבה לנחף? אתה לא רוצה... אתה לא יכול להסתובב ככה. אוקיי, תראו, אתה תסתכל נורא שם. אחי, אבל איך מתקלחים בחלל? לא מתקלחים כי לא שופכים מים. אין מקלחת, אין כיור. בגלל זה מתנגבים בעזרת מגבת לחק וחופפים עם שמפו ללא שטיפה. אבל אם היא לך זה אומר שיש במים. יש לי תיאוריה. אין בהם מוזיקים. כשאסטרונאוטים חוזרים לכדור הארץ הם עושים מקלחת ארוכה. כמוני שאני חוזר מהמשחק, מפצות על המקלחות. או בערב, או בצהריים, או או בבוקר. במקלחת של בבוקר. יאללה, כן. איך ישנים בכלל בחלל? יש לי זה לא שאלה. ישנים בתוך שקי שינה מיוחדים שרתומים לקיר. יש... למה? רגע, הוא ישן בעמידה? כן, למה בעצם? למה לא בשכיבה? למה בכלל באמת אי אפשר לישון כמו בכדור הארץ על מיטה? בגלל שאז אנחנו נרחב ונפגע בעצמנו בתוך החדר שינה שלנו. לא, אבל למה הוא לא יכול לישון על הרצפה? אין משמעות. כל קיר בטח, גם תחלל הוא גם מספר, גם תקרה. אז תפסו את זה בעמידה. בנוסף, בגלל שאין כבידה. רגע, יש לי שאלה. רגע, עוד עומד שוכב זה עמידת ראש. באותו זמן. ובעצם גם מחשיכים את החדרון, כי בחלל ביממה אחת יש 16 שקיעות וזריחות. מה? יש את כל אפשר המדינות. לשאול משהו? למה לא עושים פשוט חדר ריק לגמרי בלי שום דבר ואז רגע, ואז הוא פשוט ככה באוויר. מה מאוד מה שיש לו, אלו הדברים הפרטיים שלו.
לא, דברים שלו. מה זה כל החיבורים? אני חושב שאין מספיק מקום לחללית, אין הרבה מקום לחללית, וישימו חדר רק בשביל זה. וגם ישימו חדר רק בשביל זה, שאת הקירות, ואתה מרחב, ופוגע עם אורך ממש ברגליים, זה מסוכן. לא מסוכן, אוי לא, נתקלתי במיקה. אבל לפחות אי אפשר לישון ככה, היית מתעוררת. אתה נגחתי מאוד מה, אתם תתקי אותם יותר חזק, עד שתקי קצת כי מאוד חזק זה מסוכן. אוקיי, לוי. אני לא, זאת חולצה ממך, אני לא לבשתי אותה. פרסמת קטנה לשיר. שלום. ירדן, אתה יכול קצת להתקרב? תודה רבה. נגיד שזאת הפרסומת הראשונה שצולמה בחלל. זאת תתקרב, הפרסומת לוי, הראשונה תתקרב שצולמה קצת. האסטרונאוטים הישראלים לא הגיעו לחלל, אבל חלב תנובה כן. הוטס לחלל ועכשיו טסתם שאלות. יש לי... כן, אני יכולה לספר סיפור חשוב עם מוסר השכל? לא. כן, זה שאלה. כי זה נושא שאת שתינו מעניין. רק את ג'ורדן. די. שאלות? שאלות על החלל, על המצגת? אני יכול לשאול? כן, יופי, מה היה בהתחלה? מה היה בהתחלה? נשלח לך את המצגת. אם אתה עושה זה, אולי נוכל שפעם תבוא ונעשה לך את זה גם מההתחלה. שאלה? זה סיפור לא, שאלה. לחלל אבל. קצר כי אנחנו צריכים לסיים. זה לא על שקופית מספר. זה כן. אני אעשה את זה בחללית. לוי, לא מתחילים עכשיו מההתחלה. הוא יקבל את הסרטונים שצילמת. טוב, תודה רבה. כל הכבוד. אני רוצה להגיד לכם שתעמדו פה שיצלמו אתכם. רגע. אורן, תביא לי את הטלפון שלי. יש לך כסף? אל תיגע. תעשו תמונה רק אתם ואז אני סיימתם? רגע, תעמדו שם. לוי. רגע, לוי, תצטרף. נביא בתם כולם. רגע. ירדן. אני אסתכל על המצלמות. תודה. תודה.